שלום לכולם, שבוע שני שלנו. אני רוצה להתחיל היום דווקא מכמה טיפים להעתקות שאתם עושים, אז בואו נראה, ואז תבינו למה התרגיל הזה כל כך מצוין. התרגיל הזה של העתקות מסך גורם לכם לראות ולשים בספק כל אלמנט ולשים לב לפריטים קטנים ולשאול שאלות. לדוגמה, יש לי כאן מסך מצוין של העתקה, כאן, כמו שאתם רואים, זה העתק as is. השינוי היחיד, נגיד, שאנחנו רואים, מהותי, שהלייר הזה של קוקיס, אתם יודעים, יש כזה פופ-אפ של סוג של מודל כזה, דרופ שיט של קוקיס, במקרה כזה, הרקע שלו בצבע של הרקע של האתר. אז בואו נחשוב ביחד, למה השינוי הזה יכול להשפיע על תפיסה כולה של כל הממשק. לדוגמה, בואו נשאל שאלה, למה מעצב כאן באתר הזה שם לייר הזה בלבן ולא בצבע של אתר? כי אם אנחנו שמים רקע בצבע של אתר, זה מאחד אותו עם תוכן של האתר, וזה אומר שזה תוכן של האתר וחלק מהאתר כולו, אבל זה סוג של כזה ישות מוזרה שאנחנו רוצים דווקא להפריד, להגיד זה תוכן של האתר וזה איזשהו אלמנט שאנחנו צריכים לעשות אקספט כדי שזה ייעלם. זאת אומרת, זה איזשהו לייר נוסף שלא בדיוק תוכן של האתר, זאת אומרת, כאן יש יותר מיזוג, וכאן יש יותר הפרדה, זאת אומרת, כשאנחנו עושים העתקה, פתאום שמים לב לדברים קטנים כאלה, וכל הזמן שואלים, למה צבע כאן הוא בלבן? למה צבע כאן, מה יהיה אם אנחנו נשים את זה בצבע יותר כמו רקע? האם זה ישפיע על תפיסה של האתר? האם יש משמעות שהצבע הזה כזה ולא אחר? אותו דבר למשל, כשאנחנו נגיד עושים העתקות, ולא תמיד מוצאים אותו פונט או אותו אייקון בדיוק, אבל מה שחשוב זה גם תרגיל בפני עצמו, זה להבין משמעות בבחירת של האייקון, ואפשר לבחור אייקון או פונט דומה עם אותו אופי. לדוגמה, יש לנו כאן אייקונים, נכון? ובואו נשים לב לאייקון הזה של ידית. אז למה? אם אני אשים אייקון שהוא יותר קווי, זה לא כל כך יתאים לסגנון של האתר. בואו נסתכל, כל האפליקציה הזאת היא בנויה בגושים. יש גושים, יש צ'אנקי כזה, והכל כזה גושי, כזה חמוד כזה, אז זה אומר שהכל אמור להיות אחיד, זה אומר שגם אייקון שאני אשים כאן, הוא יכול להיות לא בדיוק אייקון, כי מאוד קשה למצוא בדיוק אייקון כזה, אבל אני כן אשים כאן אייקון שהוא גם גושי, שהוא גם פיל קולור. זאת אומרת, חשוב לי לתפוס את האופי וההיגיון אחרי כל האתר הזה, וזה גם גורם לנו לשים לב לדברים ולשאול, אוקיי, אז האם האייקונים האלו אחידים, האם יש משהו שאני יכול לשפר ולמצוא בדיוק באותו סגנון, שזה גם נחמד. דוגמה נוספת לסגנון של האייקונים, תסתכלו למשל פרצוף כאן ופרצוף כאן בהעתקה. אז למה בפרצוף כאן יש יותר קווים, וכאן נגיד כשהפרצוף הוא ביותר גושי זה לא כל כך עובד. אז בואו נראה. אייקונים אחרים, אני רואה שיש כאן אייקון יותר קווי, נכון? יש לי גם כפתורים כאלו, שסגנון הכיתוב בו הוא יותר דק, הטקסט מאוד דק בכפתורים. זה אומר שהכל צריך להתכתב עם האייקון הזה, עם סגנון הזה. וזה אומר שאם אני עושה פרצוף יותר גושי, זה לא מתכתב אצלי עם הטקסט וזה לא מתכתב לי עם אייקונים אחרים. זאת אומרת, לכל דבר בעיצוב אמורה להיות סיבה ואמורה להיות התכתבות, זאת אומרת שפה אחידה. בואו נראה עוד אחת הדוגמאות לבחירת אייקונים. זו דוגמה כאן, זה האייקונים המקוריים, וזה אייקונים שיש בהעתקה. אז על מה לשים לב? לשים לב למשל לסגנון של האייקונים ולקו
מסביב. כבר אמרנו שלראות את הסגנון, לתפוס סגנון אם זה קווי או גושי, ואז אם אנחנו בוחרים קווי, אפשר לשים לב שעובי של הקו תמיד יהיה אותו עובי. זאת אומרת, כאן, כמו שאנחנו רואים, מה הסגנון אייקון? הם קווים, יש פינות מעוגלות כאן, והקו הוא בערך נגיד פיקסל אחד. אבל אנחנו רואים שתמיד כשיש עיגול בפינה מעוגלת זה תמיד עיגול כזה, נכון? זה אומר כשאני בוחרת אייקון ואני רוצה שהם יהיו קונסיסטנטיים ובקו אחיד, אני אבחר שכל האייקונים יהיו גם עם אותו עובי של קו. למשל כאן רואים שכאן קו קצת יותר עבה מקו כאן. אותו דבר לשים לב לפינה מעוגלת. כאן הפינה היא יותר מעוגלת מפינה נגיד כאן. כאן זה חד. אבל זה אמור להיות אותו עיגול כאילו, אותו מעוגל כאילו. אם זה מעוגל אז זה אותו מעוגל. וגם כאילו באותו אופן כאילו הם כולם אמורים להיות פחות או יותר באותו צבע, נכון? ואז כשאנחנו עושים העתקה ומעתיקים אחד ומנסים לעשות בדיוק אותו דבר, אנחנו שמים לב לדברים האלו. ועם הזמן, נגיד, העתקה ראשונה, שנייה אולי יהיה קצת קשה, אבל עם הזמן, כשעושים העתקה אחד, פתאום תתחילו לשים לב לדברים קטנים כאלו, ותוכלו לתרגל גם בקונסיסטנטיות של האייקונים, גם בפריטים קטנים שאם סתם מסתכלים על הסקיצה לא הייתם אולי שמים לב. לדוגמה, אפשר יהיה לשים לב, יש כאן טולטיפ, כן? אז טולטיפ הזה די דומה בהעתקה, אבל אם אנחנו מקרבים, רואים שטולטיפ הזה יש לו קצת אופי, יש לו טיפה פינה מעוגלת כאן, פינה מעוגלת כאן, יש קצת צל, שאם אנחנו סתם מעתיקים את זה, כאילו פעם ראשונה אולי לא שמים לב לזה, אבל עם הזמן העין תתחיל לשים לב לדברים קטנים האלה ותוכלו לעשות פיין-טיונינג כזה, ניואנסים קטנים, תשימו לב לניואנסים קטנים ואז תשתפרו עם הזמן עם העיצוב. אז המלצה קטנה, תעשו העתקות, אפילו אם זה העתקה אחד בשבוע, בתחילת שבוע אני אעשה סוג של הערכת מצב, נראה כמה כל אחד מספיק, אבל לפחות העתקה אחד בשבוע תעשו בבקשה, 50 העתקות סך הכל אם תעשו כל שבוע, העתקה אחד 50 שבועות אז יהיה, אם תעשו יותר העתקות בשבוע זה הפרוגרס יהיה יותר מהיר, אבל תראו כמה היכולות העיצוב שלכם ישתפרו פלאים, מבטיחה לכם. אוקיי, אז בואו נראה, השבוע יש לנו שני עיצובים לפידבק. העיצוב של דניאל, בואו נראה, יש כאן צ'אט. אוקיי, הבריף מג'ודרת עם השרפן. דבר ראשון שאני שמה לב, ככה בעיצוב הזה, שחסר לי קונטרסט. אני לא שמה לב שלמשל הבועיות האלה הן יותר כהות מהרקע. זאת אומרת, הן כמעט מתמזגות, כאילו, רק אם אני ממש מתקרבת, אז אני יכולה לראות שיש איזשהו הבדל. אז אני ממליצה לעשות יותר קונטרסט בין בועיות לרקע. איך אפשר לעשות את זה? אפשר להבהיר רקע, היא פשוט לעשות רקע יותר לבן, אפשר לעשות בועיות טיפה יותר כהים. לפעמים גם למשל בוואטסאפ יש סוג שזה, או לא זוכרת, במסנג'רים אחרים שמים כזה דרופ שדו כזה קטן, ואז יש סוג של הבדלה בין רקע לבועיות, אבל כאן במקרה הזה מספיק להוסיף קונטרסט. בואו נוסיף את הקונטרסט הזה, בואו ננסה. אז כמו שאמרתי, אם אני עושה את הרקע הזה פשוט בלבן, כבר אני שיפרתי את זה. כן, כבר שיפרתי את זה. אפשר בגדול גם לשים פה, כדי להשוות, אפשר בגדול הבועיות האלו לעשות יותר כהים. גם אפשרות. אז זאת אומרת, אפשר לבחור איזה גרסה יותר מועדפת, בהתאם לסגנון של צבעים אחרים, אבל אני אוהבת יותר לבן, אוקיי, כי זה יותר נקי. דבר שני שאני שמה לב עליו, זה מאוד מאוד צמוד לקצוות, זה כאילו, זה שואף לקצוות, זה כאילו אין לי גוש אחד פנימי,
וזה ממש ממש צמוד לקצוות, ואם אני שמה לב, כאן האישור הוא שונה, כאן זה 16 פיקסל, וכאן אישור הוא 8 פיקסל. אז הייתי פשוט מיישרת הכל לקו הזה, וישור, זה דבר הכי בסיסי, תיישרו הכל, שהכל יהיה מיושר, אם יש לכם כבר החלטתם שזה הקו שאתם הולכים עליו, תיישרו הכל עליו, כאילו כמה שפחות כניסות כאלה, כמה שפחות כניסות שיהיו חדשות זה יותר טוב. אז בואו ניישר את זה, נבחר כמה, זה, וזה אנחנו ניישר לפחות לקו הזה, וכמו שאמרתי, תיישרו הכל, ושהיישורים יהיו קונסיסטנטיים. לדוגמה, בואו נראה, השעון הזה מיושר לאות ראשונה, נכון? חי. אבל אז למה שעות האלו מיושרים למה? לא מיושרים לכלום. האישור אמור להיות תמיד, אם אנחנו החלטנו שזה האישור שלנו, 6 פיקסל, אז 6 פיקסל האלו צריכים להיות גם כאן. אותו דבר כאן יש לנו 8 פיקסל, כאן יש לנו אישורים של 6 פיקסל. זאת אומרת, אם יש לנו איזה, גם נגיד, אם מצד שני זה כאן 5 פיקסל, כאן מצד שני זה 88 פיקסל, זאת אומרת, זה אמור להיות תמיד אותו דבר. אם החלטנו שיש לנו בועית, והרווחים מסביבנו נגיד 8 פיקסל, ומלמעלה נגיד 12 פיקסל, אז לכולם אמור להיות אותו סגנון, כי אין סיבה לחזור לדברים נוספים, להכניס עוד סטייל, להכניס עוד סגנון, כי זה בעצם אותו דבר, אז למה שזה לא יתנהג באותו אופן? אז בעצם אנחנו יכולים להגיד, בואו נעשה את זה איזשהו אוטו ליד, ואז בצורה הזו, הנה יש לנו דבר כזה כמו suggest auto layout, אני עושה כאן, אני עושה more layout או suggest auto layout, ואז הוא מציע לי מה אני יכולה לעשות, ונגיד נעשה כאן, האמת שאני הייתי עושה כאן יותר, הייתי עושה נגיד 12, למה 12? בואו אני אסביר, כי תראו, כשיש לנו פינות מעוגלות, מבחינת ויזואלית העין מאשרת לי איפה שהפינה נגמרת, זאת אומרת הפינה כאן 16 פיקסל והיא נגמרת באיפשהו כאן, אז העין שלי מנסה לעשות סוג של קו איפה שהפינה נגמרת, וזה אומר שזה נראה ממש ממש צמוד, אז אני עושה את זה 16, אם זה נראה קצת יותר, אולי 12 קצת, כי זה בצ'אט כזה, ויש מצב שיהיה הרבה תוכן, אז וכאן אני עושה שזה יהיה הקונטנט. וזה יהיה הקונטנט. הנה, יש לי בועית מצוינת. אותו דבר כאן בוא נעשה, באותה צורה. suggest auto layout, אנחנו עושים כאן 12, שהכל יהיה אחיד, הכל יהיה חג, ויש לנו הכל מצוין, ואם אנחנו מחליטים שהשעות הם מיושרים לטקסט שלנו, אז מיישרים הכל, בואו נעשה כאן שיהיה יותר צמוד, נגיד 4 פיקסל, וכאן יהיה 4 פיקסל. כן. הנה, כבר יש לנו איזשהו יותר סדר. ובגדול הייתי גם עושה את זה קצת יותר כהה, או איכשהו כי נראה שהקונטרסט הוא כאילו לא רואים את זה, כי הקונטרסט הוא די קטן, ואז יש לנו את זה כבר יותר מסודר, אולי היינו גם קצת טיפונת מקרבים את זה, שיהיה בכפילות של 24, הנה, בבקשה. יש לנו עכשיו בועיות הרבה יותר נעימות לעין, והם רווחים אחידים, ואז בגלל שיש לי פחות מידע לאבד במוח,
אז אני יכולה להתרכז בתוכן ולקרוא יותר דברים, וכל מיני ריווחים לא אחידים לא ישפיעו לי על תפיסה של הממשק. וגם, כמו שאמרתי, צריך הכל ליישר, נגיד ליישר את זה לכאן, כאן הייתי אולי מורידה מסביב, עושה רק כף למעלה, הוא טיפה אולי יותר עדין, או כל האזור הזה אולי הייתי עושה טיפה בצבע אחר, אבל על זה כבר אפשר לדבר ולהחליט איך עושים את זה, נגיד אפשר כל זה לעשות יותר אחורה, אם כבר הפכנו את זה, אז יותר אפור. אגב, אני תמיד אומרת שאל תשתמשו באפור אטום, אני תמיד אוהבת טיפונת, להוסיף קצת צבע לזה, ממש טיפה, לעשות אותו דבר לצלים, לאפורים, לשחורים, אני תמיד מוסיפה טיפונת צבע שכמעט לא רואים זה איכשהו, כי בטבע אין שחור נקי, השחור הוא תמיד עם איזשהו גוון, אז תוסיף את זה ממש ממש מסיף. משהו כזה. בואו נראה, בלי כלום, הרבה יותר מסודר, נגיד, שתיים אלו לא נגעתי, אוקיי? עיצוב שני של ליאור, בואו נראה, וואו, זה כאילו, כנראה שליאור כבר יש ניסיון בעיצוב, כי רואים שאתה יודע לעצב, זה נראה ממש יפה, נקי, צבעוני, יש כמה דברים שכן הייתי משפרת, אז בואו נראה. לדוגמה, ניקח עמוד ראשון, כן? אם אני מסתכלת, אז יש מצב כאילו כן, הלוגו הזה מיושר לאמצע, אבל אם רק אני לוקחת את התמונה, אבל אם אני מסתכלת מבחינת אישור ויזואלי, אז בואו נסתכל, יש לי רווח מכאן כזה, ומצד הזה יש לי רווח אחר. זאת אומרת, אני צריכה ליישר את זה לאמצע, לעשות שמבחינה ויזואלית זה יראה כאילו זה יושר לאמצע, ואז זה יראה הרבה יותר כזה ממש באמצע. דבר שני שמפריע לי, בגלל שיש כאן כזה אלמנט גדול, איכשהו חסר לי רווח מסביב שיעקוף אותו, שיגיד שזה גוש אחד, שיש לי משהו מסביב, איזשהו נגטיב ספייס, ווייט ספייס מסביב, וזה יש לי גוש אחד. אז מה שהייתי עושה, הייתי מגדילה רווח כאן, כדי להגדיל כנראה שנצטרך קצת להקטין את הכיתוב, ומקטינה רווח בין השורות, שהם לא יראו לחוט, אלא יותר, אולי יותר נגיד כמו גוש אחד. אז בואו ננסה, אני מורידה כאן זה, בואו נראה. בואו נעשה את זה טיפונת יותר קטן, ואז הייתי מקטינה רווח בין השורות, וכך יש לי, ואז ככה אני תופסת כל הכותרת כגוש אחד גדול, שזה כאילו אלמנט אחד. באותו אופן, את זה הייתי קצת כזה במרכזת, אפשר לעשות לפי עין, והנה כבר סידרנו את זה. וזה נראה הרבה יותר מאוזן, אוקיי? בואו נראה המסך הבא. מסך הבא, כאילו, הוא יפה, נקי, קווים, הכל מיושרים, מה שכן מפריע לי, דבר אחד שאני רואה, זה הצל הזה. איכשהו הצל הזה הוא קצת מוסיף כזה בלורית, ואני ממש לא רואה הבדלה, כאילו, זה כאילו מוסיף כזה טשטוש, וזה גורם לי לא לראות את הכרטיסיות האלו. אז דבר ראשון, הייתי מורידה כל הצללות האלו, בתוך הכרטיסיות האלו. איכשהו זה לא מוסיף, זה רק עושה כזה סוג של בלורית, כי צבע הכרטיסייה הוא כזה, כאילו, או לעשות צל יותר כהה, או לעשות רקע יותר כהה, בואו נראה, כאילו, אם אני מוריד אותו, או כאן, כאילו, הרבה יותר טוב זה, כאילו, זה מרגיש הרבה יותר קונטרסט, ואז אני יכולה לראות לחוט כל אחד מהפריטים. אני רואה שגם לאיור יש סוג של כזה גלו כזה, דרופ שדו, לדעתי זה מיותר, זה רק מוסיף כזה, זה נראה קצת כמו טעות, אולי זה סוג של סגנון, אבל אם זה סגנון כזה, אז צריך לעשות שזה יהיה obvious, זאת אומרת כאילו, שזה בכוונה ככה, אז לעשות או שזה יהיה ממש ממש יראו
למה אנחנו עושים אולי איזשהו גרדיאנט ברקע, או איכשהו, כי אם זה גלו, אז כאן בירוק אמור להיות גם גלו של ירוק. כאילו, לא ברור מה זה, אז אני הייתי מורידה כל הגלו הזה, או דרופ שאודו, לדעתי זה מיותר, אז זה פשוט... כאילו, לשאול אם זה מוסיף או מוריד, אם אני מורידה את זה, האם זה ישפיע לי על העיצוב, כאילו, להוריד כמה, less is more, להוריד כמה שיותר דברים, ולשאול כל הזמן שאלות, האם אני באמת צריכה את זה. דבר שני שהייתי קצת טיפונת משפרת, זה לדוגמה כרטיסייה לבנה על רקע לבן, ואני מבינה שהתווסף צל כדי שיראו שזאת כרטיסייה. אני הייתי ממליצה בגלל שאנחנו, אוקיי, אם אנחנו נשארים במובן של יש לי כרטיסייה שאני רוצה שהיא יותר תקפוץ מהרקע, אז מה שיש קדימה יותר אמור להיות יותר בהיר ממה שיש מאחור, יש לי כזה סוג של ספייס וליירס, זאת אומרת שאני הייתי מוסיפה לרקע קצת יותר צבע. בואו נראה, בואו נוסיף את זה. אגב, אם נגיד קשה, נגיד לפעמים קשה מאוד להגיע כאן כזה, לבחור עם הפיקסלס, אז לפעמים זה די יותר נוח לעבוד עם המספרים, בוחרים HSB ואז משחקים כאן זה יותר עבה, זה יותר בהיר, יותר כהה, אז אולי הייתי עושה את זה יותר בהיר, כן, ואולי כזה, או יופי, ואז עכשיו רואים זה ממש זה כאילו כמעט לא רואים, זה עדיין בהיר, נכון? עדיין בהיר, אבל אז הכרטיסייה יותר קופצת, אני יותר רואה אותה, יותר רואה את הצורה שלה, ואז כאילו זה אומר שנגיד כרטיסיות האלו אני כן גם אצטרך קצת אולי לעשות יותר כהים, בואו נעשה באותה שיטה, אני רוצה שזה יהיה יותר כהה, אני יכולה להוריד כאן, אני גם יכולה להוסיף קצת סיטוריישן, ואז אני קצת כבר יותר רואה אותו. אגב, כמו שאמרתי, אני אוהבת להוסיף לצל קצת צבע, אז גם כאן בואו נעשה אותה טיפונת יותר צהוב, ואז זה יתמזג לי יותר טוב עם שאר הדברים. מבחינת UX אני כאילו לא נותנת הערות, אבל כאילו, לדעתי בגלל שיש כל כך הרבה כרטיסיות ואם אנשים כל הזמן ייכנסו לשם, אולי יהיה עדיף להוסיף כאן בכרטיסיות האלו אייקונים קטנים לזיהוי יותר קל, אפילו פשוטים קווים כאלו, רק שאני לא אצטרך כל פעם לקרוא כל אחת מהקוביות וזה יעזור לי בזיהוי יותר מהר של מה שיש בכל אחת מאלו. אוקיי, בואו נראה כאן. מסך הבא. האם יש סיבה שכאן מופיעה תמונה מצד הזה וכאן מופיעה תמונה מצד הזה? וכאן זה עוד פעם שני תמונות מופיעים מצד שמאל. כאילו בואו נהיה יותר אחידים והייתי כאילו תמיד משתמשת באותו, זה אותו layout? לא? לא משנה. אז הייתי משתמשת הייתי מזיזה כאילו תמיד להחליט או שכיתוב מצד ימין ואז תמונה מצד שמאל או ההפך. כי אז הסקירה של הדברים יהיו כאילו, אני לא רוצה לקפוץ, זה ייקח לי זמן, העין קופצת מכאן לכאן לכאן לכאן, אני רוצה לקרוא את זה מהר ולבחור משהו שאני רוצה להתעמק בו. אז לדעתי צריך להזיז את זה שכל הכיתובים יהיה מצד שמאל, לפעמים כן עושים layout של זיגזג, layout של זיגזג גורם לי לקרוא יותר לאט, אבל זה גם גורם לי, למשל אם יש לי איזשהו תוכן שיווקי ואני רוצה שישימו לב לתוכן שיווקי הזה, אז זה יכול לגרום לי לקרוא יותר לאט ואז להתמקד יותר בתוכן. אבל במקרה כזה, אם המטרה היא שאני אבחר יותר מהר את הפריט שאני צריכה, אז אני צריכה שהסקירה היא תהיה יותר חלקה. אז אני ממליצה להביא לכל צד אחד, רגע, בוא ננסה.
אני אשבור כאן אותו אליהו, כן, אז בגלל שזה היה, אני אסבור את זה, ואני אזיז שהוא יסתכל לי כאן. זאת אומרת שהאיש הזה יסתכל לי לתוך הטקסט, זה בעצם מה שאמרתי, וכל זה אמור להיות בעצם מיושר, לא ממורכז, אלא מיושר לאיזשהו קו כאן, זאת אומרת, לא, צריך להחליט שזה אמור להיות הכל מיושר לאיזשהו קו אחד. אז הייתי עושה שלא יהיה קפיצות, זאת אומרת, כמו שאמרתי, כמה שיותר קפיצות, כמה שפחות כניסות, כמה שיותר גיידים שיהיו, זאת אומרת, כל הזמן לקרוא, לחשוב האם אני צריכה להוסיף עוד גייד אחד, less is more, כאילו כמה שפחות צבעים, כמה שפחות ריווחים, סוגים של ריווחים, כמה שפחות סוגים של פונט, כאילו זה הכלל שתשתמשו אחר כך בכל העיצובים שלהם. אם אין סיבה להוסיף, אז אל תוסיפו. אז כאן יש לי סקירה הרבה יותר נוחה, אני יכולה לקרוא ולזכור, ויהיה הרבה יותר נוח לקרוא. בואו נראה כאן. או אני אוהבת שעשית כאן פינה זו יותר קטנה מפינה הזאת, זה ממש מוסיף, כאילו אנחנו אחר כך נלמד על nested rounded corner, אבל זה כיוון ממש טוב. וסך הכל מצוין, כל הכבוד. זהו, לשבוע הזה סיימנו, נתראה בשבוע הבא, מקווה שלראות יותר עיצובים. ביי ביי.